אם אדם אין לו פלטה של שבת, יש לו חמים מונח על האש, צריך שיהיה מערב שבת, אסור שישאר ככה על האש, צריך שיהיה משהו חוצץ בין האש ובין הסיר. נגיד למשל אסבסט, ככה את האסבסט הזה, לשים אותו על האש, שיפסיק בין האש ובין החמין שיש למעלה. בפלטה של שבת לא צריך כלום, פני שהיא לא מראה כשהיא מבשלים בה, אף אחד לא מבשל בה. מביאים דבר מאחד מבושל, שמים עליה. כן, בפלטה לא צריך, אבל כששם ממש על האש, קודם היינו עושים חמין על האש, לא היה פלטה של שבת. מה היינו עושים? היו שמים משהו שיבדיל, יפסיק, כמו שהגמרא מגירופה וכתומה. הגמרא קוראה זה גירופה וכתומה, שיהיה דבר שלא נשאר שם אש, גזירה שמי ידיק את האש, יגביע את האש. הוא רואה שעדיין החמין לא כל כך מתבשל טוב, הוא אומר, עד מחר בבוקר זה לא יתבשל. אז מה הוא עושה? יגביע את הפתילה, נמצא מבעיר בשבת, לא תבערו אש בכל משפטכם יום השבת. לכן אסרו חכמים שעשים את זה ישר על האש, אלא שיהיה הפסיק דבר בין האש ובין הסיר שיש בו האוכל. אבל בפלטה אמרתי שזה מותר, מפני שאין דרך לבשל שם. וגם שם האסור מחזק מבשל, נראה כמו מבשל. גם שנראה אפילו חשד זה אסור.